המרחב זכה לקחת חלק בתוכנית ארצית, תוכנית של מפעל הפיס ועמותת ציונות 2000, תוכנית שנקראת יוזמים ומשפיעים, שבמסגרתה 15 קבוצות של אזרחים ותיקים מקבלים כלים על ידי צוות מנחות מקצועיות, כלים לצורך מימוש מיזמים קהילתיים, באמצעותם הם הולכים בעצם להשפיע ולשנות ולעצב את העתיד של האזרחים הוותיקים, את ההווה ואת העתיד. מדובר במיזמים שעונים על כמה אתגרים שצבנו, כמו הפגת בדידות, שילוב בין דורי, גילנות, פערים טכנולוגיים ועוד. לא חסרים אתגרים בגיל הזה.